אחד מרדכי בכלל כתב את ה... איך הוא התחיל את ספר התניא קדישא שלו. הוא כותב בשער של הספר, שהספר הזה זה על פי פסוק שעוד מעט יקרא בשבת הבאה לפני ראש השנה ניצבים, כי קרוב אליך הדבר מאוד בפיך ובלבבך לעשותו. הדבר כאן זה עבודת התשובה, אבל בחסידות בקבלה זה נקרא להמשיך את המקיפים של הנפש לתוך הפנימיות. יש סוד הצלם בקבלה, ששם ברא את האדם בצלם אלוקים, שיש צדיק למד ומם צדיק זה אור הפנימי, זה נקרא נירן, נפש, רוח, נשמה. יש מקיף קרוב, שזה החיה, ויש מקיף רחוק, היחידה. החיה זה הלמד של הצלם, היחידה זה המם סתומה, המם סופית של הצלם. וגם כן שם מאותו פרשה ניצבים ומה להשם אלוקח את לבבך ואת לבב זריך את לבבך ואת לבב ראשי תיבות אלול. באותו פסוק יש חי מילים ואלול אותיות, פסוק מובהק של חי שלא מזהה התאריך של היום לחיי אלול. מה קורה שאתם עושה תשובה? אז כתוב שהוא ממשיך את מה שהיה מקיף. מקיף זה גם כן, כאילו שלא במודע, ממשיך את המקיפים שיתלבשו ויעירו, יזריחו בפנימיות של, של הנפש. אז זה כתוב כי קרוב אל הדבר, הדבר זה התשובה, זה המקיף שהוא. כמה שהוא רחוק, הוא קרוב מאוד, לא סתם קרוב, קרוב מאוד. הקרוב זה הולך על מה שנקרא המקיף הקרוב, החיה. והמאוד הולך על המקיף הרחוק. סוד הצלם זה גם שלוש המדרגות של האהבה שאנחנו רואים פעמיים בכל יום, ואהבת את השם אלוקיך בכל לבבך, זה הצדיק של הצלם, ובכל נפשך, אפילו נוטלת נפשך, זה החיה של הצלם, ובכל מאודיך זה היחידה, זה המם סתומה של הצלם, המקיף הרחוק. אז כאן כתוב קרוב אליך הדבר מאוד בפיך, בפי ידבר חוכמות ובלבבך והגות לבי תבונות. ואז בדרך ממילא, כמו שנסביר שזה עיקר החידוש של האלתר רבי, שאם החוכמות בפה והתבונות בלב, אז בדרך ממילא יוצאים מעשים מתוקנים לעשותו. לעשותו זה לעשות מעשים, זה גם לשון תיקון, לתקן את כל המעוות. זה עכשיו הזמן של התיקון, זה נקרא חוש המעשה של חודש אלול. להכות עלי בפיך ובלבבך, אם זה שוב, אם זה תקוע נכון בפה ובלב, אז ממילא יהיה לעשותו התיקון.